שלום חברים, הגעתם לטל מג'ישן 1 והיום אני אעשה קסם 4 אסים. בואו נתחיל. נקדם את זה טיפה. אני אתחיל לחלק קלף. טוב, אחרי שעשיתי את זה אני רוצה להראות לכם. רגע. טוב, עכשיו אני צריך שתראו את זה. טוב, יכולים לעשות. הקלף הראשון הוא החבילה הזאת, הקלף הראשון הוא החבילה הזאת, הקלף הראשון הוא גם אס, ובזאת גם אס. זה היה הקסם להיום, מקווה שנהנתם, ונתראה בפרק הבא.